איזה יופי. כל הכבוד, כל הכבוד. יער, אתה זוכר שאתה התעמלת באוטו, שמעתי אותך. כל הכבוד ליערוני. כל הכבוד, 100%, 100 נקודות. וואו, כל הכבוד לסבא, וואו. תראו את הקצב, תראו, שימו לב מה קורה. בסוף יחכה לו... כל הכבוד. ועכשיו יש לנו פה סרטון היסטורי של 3 דקות. אני מצלם את הרגליים של סבא, שימו לב לקצב. שימו לב לידיים, שמאל ימין שמאל. שמאל ימין. אני מצלם. תוריד לגמרי. אני מצלם התחייבות. טבע, טבעי, ככה, אחרי המסכה. בימים הקרובים יש סגר. כן, מפקד. יש סגר של ליל הסדר, של פסח. וטובת הבריאות. ואני לא אצליח להגיע לכאן ללכת ביחד, אז הנה התחייבות. יש מילה, ואני פה. לא מפריע. לא מפריע. אני שומע. מבצע, נותן מילה טובה. אתה צריך... יהיה בסדר. מה אתה מתחייב? ללכת כמו שהלכתי איתך, אני אלך גם לבד יומיים. כמה זה... זמן? שקט. כמה זמן? מתבלבל. שעה. שעה. שעה, כפי שהיה עד עכשיו. ואיזה קצב, איזה מרחק אתה צריך לעשות בשעה? טרויקה, 3 קילומטר. 3 קילומטר בשעה. 3 קילומטר בשעה. בסדר. בדרך מה עושים? בדרך. עוצרים. אורנג'ה דק. אוספים עצים. מה עושים בדרך? אתה לוקח מקלות, כותף לימונים, מדבר עם אנשים. מה הדרך? לא, זה לחוד וזה לחוד. זה בישיר. אז מה עושה בדרך? מה דרך? שום דבר. הולך וזה הכל. סיפורים ככה. דמיונים. חושב לבד. יפה מאוד. יהיה בסדר, בנצ'יק, שיהיה חג שמח, שיהיה לנו בריאות, תודה רבה. ועברנו את פרעה, נעבור גם את זה. נשיקות וחיבוקים למשפחה, תודה רבה, עוד פעם. ביי ביי.